תודה, תודה. בואי שפי. תודה רבה. תי. בואי, שימי את זה עלייך. תודה. לא, טוב, אני מאוד ממהרת. למה? אנחנו טסים הלילה, טסה עם בעלי לרומא. לרומא? למה שמישהו ירצה לטוס לרומא? שם הצפוף, מלוכלך, מלא איטלקים, מלא גנבים. איך את טסה לרומא? לא, אני לא זוכרת. חכי, אני אשאל את בעלי. באמת? לא יודעת. שמעון, שכחתי את שם החברה שאנחנו טסים, אתה יכול להגיד לי? מה? אוקיי, תודה. אייר טרנספורט. אייר טרנספורט? וקיבלנו גם מחיר מצוין. אייר טרנספורט, זו החברה הנוראית ביותר. המטוסים של הקטנים, הצפיפות שם איומה, הדיילות מכוערות, ו... איפה אתם מתאכסנים ברומא? אנחנו נהיה במקום מאוד קטן ואקסקלוסיבי, משקיף על נהר טיבר, קוראים לו טסטה. אל תמשיכי, אל תמשיכי. טסטה? זה המלון הכי גרוע ברומא. כולם חושבים שהוא אקסקלוסיבי ויפה, אבל הוא חור. החדרים קטנים, השירות נוראי ומלוכלך שם כל הזמן. והמחירים בשמיים. מה אתם הולכים לראות ברומא? נלך לבקר בוותיקן. אנחנו מקווים לראות את האפיפיור. מצחיק. את האפיפיור. אתם ועוד מיליון אנשים רוצים לראות את האפיפיור. אתם תראו אותו קטן כמו נמלה. בהצלחה בטיול המוצלח שלך. תודה, תודה. שלום, נחמה. וואו. את נראית נהדר. איך היה טיול? בואי ספרי. מה אני אגיד לך? זה היה פשוט נפלא. נפלא? כן. מה נפלא ברומא? הטיסה. איך הייתה הטיסה? תשמעי, לא רק שיצאנו בזמן, אבל זה היה אחד המטוסים החדישים ביותר של טרנספורט, אלא שהיה שם אוברבוקינג. מה את אומרת? נו? ושדרגו אותנו למחלקת עסקים. מה את אומרת? לא זה, לא סתם. האוכל והשמפניה היו מעולים, ואיזה דייל חתיך שהראיתי אותנו כל הטיסה. מה את אומרת? היה משהו. מה את אומרת? ואיך היה המלון? המלון? טסטה, נפלא, נהדר, הם רק סיימו לשפץ אותו ב5 מיליון אירו, ממש פנינה. המלון הטוב ביותר בעיר. אבל מה? הם היו מלאים. מה את אומרת? ולכן נתנו לנו סוויטה. ללא תוספת מחיר. וואו, מה את אומרת? ולא שילמנו שום דבר נוסף. איזה מזל. את יודעת מה? לא ביקשו כסף. איזה מזל. כן. ואת האפיפיור בוודאי לא ראיתם. למען האמת היה לנו מזל. כשביקרנו בוותיקן, ניגש אלינו אחד מהשומרים ואמר שהאפיפיור רוצה לפגוש כמה אנשים מבקרים, כן? הוא ביקש מאיתנו להיכנס לחדר ולחכות כמה דקות. לא תאמיני. מה? לא עברו 5 דקות. והאפיפיור נכנס! מה את אומרת? וראית אותו? הוא לא סתם, הוא עבר מאחד לשני, לחץ את ידינו, ואמר לי כמה מילים. מה הוא אמר לך? הוא שאל אותי, מי עשה לך את התספורת הנוראית הזאת?